תודה. יום יום על רמת דימונה, שם ניצבת היא נוגה, שזופה ושמה סימונה, ומחכה לבן זוגה. ישראל יצחקי, מי שביצע את הביצוע המיתולוגי הזה לשיר סימונה מדימונה, ולעוד הרבה שירים נוספים, הלך היום לעולמו בגיל 93. שלום לדודי פטימר. שלום ליאת. עיתונאי, שלומי, טוב, אני קצת עצובה על לכדו של האיש המיוחד הזה, עיתונאי וחוקר זמר עברי, ספר לנו עליו. טוב, אז כפי שציינת, ישראל יצחקי ביצע במקור את סימונה מדימונה, והוא נחשב למעשה לאחד, לאליל הנוער הראשון בישראל, אחד הכוכבים הגדולים פה בשנות ה-50 וה-60. היו לו עוד כמה לעיתים, למשל, אבא לבולה לונה פארק, שהוא שיר הילדים שאין ילד עד היום, שלא מכיר אותו כבר. דורות. אנחנו נשמיע גם אותו בהמשך התוכנית. נכון, היו לו עוד כמה שירים כמו בת הדרום, לחתונה הלכתי וכו'. אנו ניפגש, ידוע. אנו ניפגש כמובן עם יפה ירקוני, ולמעשה ישראל היה מהחלוצים שהביאו את הפופ לישראל, בעיקר שנות ה-50 היו שנים של ריקודים סלונים, את יודעת, טנגו ובאס וצ'ה צ'ה צ'ה, וישראל היה מהראשונים שהעיזו לבצע את השירים האלה שהיו אז וטו בעברית. וזה למעשה הניח את אבן היסוד של הפופ הישראלי. הוא בעצם פורץ עם הקמת המדינה, נכון? נכון מאוד. הוא הופיע כבר לפני קום המדינה בכל מיני בתי קפה, והיה בלהקה צבאית, להקת השרון של חטיבת אלכסנדרוני, הוא ואימנואל זמיר יסדו את הלהקה הזאת, ולמעשה כבר אז הוא פרץ, אבל השיא שלו היה בשנות ה-50 עם שירי הסולו כמו סימונה מדימונה, וכל מה שדיברנו עליו מקודם. והוא בעצם בין האומנים הראשונים שמקליטים בחברת עד ארצי. כן, שזה היה אז וואו, כי באותה תקופה חברת התקליטים היה לה מעמד ענקי, שכאילו הכריע גורלות. של עד ארצי. באיזה שלב ישראל מתחיל ככה להיעלם קצת מהתודעה? הוא בעצם עובר לאוסטרליה, נכון דודי? כן, תראי, באמצע שנות ה-60, הוא פיתח כמו הרבה זמרים, כמו שושנה דמרי ויפה ארקוני, קריירה גם בחול, ובשלום מסוים הוא החליט לנצות את מזלו יותר, באוסטרליה לראות עולם ככה, והוא קרא לעצמו שם רייל קאי, ובארץ בשנות ה-60, מי שנסע לחול נחשב כבוגד כזה, גם צדוק סביר זה קרא לו, ואסתר אופרים, הם כאילו נתפסו באותן שנים כמה הארץ לא מספיק טובה לכם, אז, אבל הוא הצליח שם באוסטרליה, זכה להצלחה נאה בשנות ה-70, ב-85 הוא חזר לארץ לעשות קאמבק, והקאמבק הצליח כמה שנים בקטנה, אבל לא באמת החזיר אותו לאותו מעמד כפי שהוא עזב את הארץ, ובשנים האחרונות הוא הופיע ממש מעט, והיום מדרדרו את המצב. נכון, והיום הלך לעולמו בגיל 93, ישראל יצחקי. דודי, תודה רבה לך. תודה לך, ליאת. תודה רבה. מעבר חד מאוד עכשיו לפרסומת. עוד רגע. מיד חוזרים עם ליאת רגב. היו לכם תוכניות לפסח? ל-YES יש תוכניות הרבה יותר מעניינות.